יצאנו עכשיו מדיון בבית המשפט העליון בעתירה שהגשנו בעניין הליך המינוי של נציב שירות המדינה. בתום הדיון בית המשפט העליון קיבל החלטה לפי הממשלה צריכה לנמק מדוע לא תחזור בה מהחלטת הממשלה שקבעה הליך פגום למינוי של נציב שירות המדינה. אנחנו טענו בעתירה ובדיון שההליך שבו נקבע בהחלטת הממשלה שלפיו הכישורים וההתאמה של המועמד היחיד שיוצא על ידי ראש הממשלה לא ייבדקו, אלא תיבדק רק היבטי תואר מידות, זו החלטה פגומה שפוגעת קשות בשירות המדינה. צריך להבין, אם לא יהיה גורם מקצועי שיבחן את ההתאמה והכישורים של נציב שירות המדינה, המשמעות היא שהמינוי של הנציב הבא יהיה פוליטי, וכמוהו כל שאר המינויים בשירות הציבורי. אנחנו גם טענו שההחלטה הזאת מנוגדת לחוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה, ולכן יש לבטל אותה. אנחנו כאן כדי לשמור שלא תהיה פוליטיזציה בשירות הציבורי, ושכולנו נקבל במיוחד בזמן הזה את השירות הטוב ביותר שאנחנו זכאים לו. נמשיך לעדכן.